פירוק, בולם אחורי של גס וסקוורנה, בולם עם לינק, בשיטה הכי מהירה שאני מצאתי לפחות. ככה, מתחילים קודם כל בפירוק של הבורג של הרגלית בלם. צריך פה טורקס 45 וקונטרה 13, כוכב 45 בשפה עממית. שולפים את הבורג, יש לו קצת לוקטייט, אז זה לפעמים טיפה קשה. ברגע שהבורג יוצא, דוחפים את הרגלית לתוך השלדה, כדי שיהיה לנו גישה לבורג של הלינק הקדמי. פותחים את הבורג התחתון של הבולם, קצת משחק עם הגלגל, והבורג הזה יישלף החוצה. אותו דבר עם הלינק הקדמי. הבורג הזה, יש לו בעצם לאום, יש קונטרה בשלדה, אז לא צריך קונטרה, אז זה יוצא יחסית בקלות. גם פה משחק עם הגלגל למטה למעלה, ושולפים את הציר וזה יצא פשוט. ברגע שזה יצא אפשר להפיל את הלינק למטה. השלב הבא זה בעצם פירוק של האום העליון של הבולם, לא צילמתי אבל זה מובן מאליו, ואחרי זה פירוק של הדול פלטה, שתי ברגים, בוקס 8 וזה פשוט יצא החוצה. פירקנו פה גם את הפלסטיק, את המגן בוץ האחורי, וזהו, הבולם בחוץ, אפשר להוציא אותו, לשלוף אותו ולעשות איתו מה שרוצים. ביי ביי.